כמנהג מורנו ורבנו שליטא, קצת בהלכות שבת. דיני שבת נלמדו ממלאכת המשכן. כל הדיני שבת שיש לנו היום, כמו שידוע, יש לנו למתת אבות מלאכות. למתת אבות מלאכות שמהם יש תולדות. ותולדות, יש לה תולדות, תולדותיהן, ועוד תולדות, ועוד תולדות. כמו שיש אבא, יש בן, יש נכד ונין, ככה יש בהלכות שבת. יש את המקור שנלמד במלאכת המשכן, יש את התולדות שנלמדו מהם חכמים, באו ולמדו מהם, ויש היום את התולדות של התולדות, שזה היום זמננו אנו, שזה דברים שלא היו במשכן, לא היה חשמל, ולא היה רוב הדברים שיש לנו היום, בעולם המתקדם שיש לנו היום, לא היו קיימים במשכן, ולא היו קיימים לפני 1,000 שנה, ולא 2,000 שנה. וחכמי הדור באו ולמדו את עיקרי ההלכה וכללי ההלכה לימינו אנו בשביל ללמוד מה מותר ומה אסור. מי שקצת יצא לו ללמוד במלאכת יוסף שזכינו סייעתא דשמיא לכתוב בשפה ברורה לנסות לכל נפש, אז עכשיו סייעתא דשמיא סיימנו לכתוב את המלאכת בונה. אז ביחד קצת בואו ננסה קצת ללמוד את הדבר הזה ביחד איתכם ולהבין מה יש לנו בשבת בנושא הזה. מי ששומע מלאכת בונה שהיא אסורה בשבת, אומר פשיטה, מה זה קשור אליי? מה אני קבלן בניין? מה אני עכשיו הולך לבנות לי בתים, דירות? מה אני עושה תוספות בנייה, יחידות דיור? זה עושים ביום חול, זה לא עושים בשבת. מה, איזה איסור בשבת יש לי להגיע למלאכת בונה? מה הקשר אליי? אז בשביל להבין כל מלאכה, צריך לדעת מה היסוד שלה. מה היסוד של מלאכת בונה? מה המקור של מלאכת בונה במלאכת המשכן? המקור של מלאכת בונה במשכן הוא היה בנוי מקרשים, ושעם ישראל היו במדבר, היו מפרקים אותו ובונים, מפרקים ובונים, מפרקים ובונים. הבנייה הזאת שהיו מפרקים את הקרשים הזה לבניית המשכן, זה נקרא בונה. זה אב המלאכה, זה בעצם הבסיס, האבא של כולם שמשם יצא מלאכת בונה, זה המלאכה הזאת שבנו את המשכן, שהיו מחברים את הקרשים הללו אחד לשני, ואותם מחברים לקרקע. זה נקרא כבונה. הרב שאול כבודו קצת מריש לנו, מחילה. השיעור המלאכה, אנחנו יודעים שיש שיעור בכל מלאכה. למשל, בענייני ברכות שאדם אוכל עכשיו, אפילו סומסום אחד, האם צריך לברך ברכה ראשונה או לא? סומסום, אני שם את זה בפה, על מה אני אברך את זה? ברכה לבטלה, לא? לא. צריך לברך אפילו על סומסום אחד. באו חכמים ותקנו שעל ברכה, ראשונה שאני מברך על דברי מאכל, אין לה שיעור. וכל דבר שאחר נהנה ממנו, אני מברך עליו ברכה ראשונה. ברכה אחרונה מאידך, חייבת בשיעור איזה? כזית. אדם שאכל כזית פת, מתחייב בברכה האחרונה, ברכת המזון. אדם שאכל כזית תפוח, מברך ברכת בורא נפשות. אדם שאכל כזית עוגה, מברך על המחיה, וכן על זה הדרך. אז אם כן, בדרך כלל חכמים באו שיראו לנו מידות לכל דבר, במתי אני מתחייב. למשל, במלאכת כושר יש מחלוקת מתי אני חייב. אסור בשבת לקשור קשר שהוא של קיימה. מה זה קשר שקיימה? גם בזה יש מחלוקת. אבל קשר אחד אין לו קיימה, הוא נפתח. כשאני קושר בשבת קשר על קשר, זה קשר שהוא מתקיים, הוא יכול לעמוד ככה לעולם גם. מה זה קשר של קיימה? לדעת הרמה, זה מספיק ל-24 שעות. אדם ששם קשר 24 שעות, הוא כבר עבר במלאכת כושר. לדעת מרן, יש מחלוקת האם זה לשלושה ימים או לשבעה ימים שצריך שהקשר יעמוד, ואז הוא עובר במלאכת כושר. אז רואים שיש לנו שיעורים בכל דבר מתי אני עובר עליהם. מה הדין במלאכת בונה? מלאכת בונה כלשהו, אין בזה שיעור. כל מה שאדם עושה, הוא מתחייב בזה. למשל, מלאכת כותב. אסור לכתוב בשבת. מדאורייתא, מתי הוא מתחייב? רק כשהוא כותב שתי אותיות. אות אחת, פטור מהתורה, חייב מדרבנן. לנו, אין נפקא מינה מדאורייתא לרבנן, אסור לנו לעשות. מתי יש נפקא מינה? בדרך כלל חכמים באו וגזרו, מצאו כל מיני היתרים לצורך רפואה, לצורך חולה, על ידי גוי, כל מיני סיטואציות כאלה ואחרות. אז יש נפקא מינה מדאורייתא לדרבנן, איך וכיצד לנהוג. אנחנו, האדם הרגיל ביום יום שלו בשבת, אין הבדל, מה שאסור, אסור. אבל למשל, אדם בלכת כותב בשבת,
הוא יש לו על השולחן עכשיו, על הבקבוק, יש לו בקבוק קולה על השולחן, זה של השירים עכשיו, קולה בשבת, לכבוד שבת מותר, ביום חול זה כבר נהיה של השירים, אי אפשר לעשות, אבל בשבת לכבוד שבת, כתוב הגמרא אומרת, כל ההוצאות בימים טובים משבתות, הקדוש ברוך הוא מחזיר. אז אפילו שהקולה עלתה, אפשר לקנות לכבוד שבת קודש. ועכשיו הקולה יוצאת מהמקפיא, ככה יפה, מזיעה כמו שצריך, ואתה משעמם לך על השולחן, מחכה עד שיתחיל הקידוש, תופס את הקולה ומתחיל לכתוב את השם שלך, ככה. ישראל. לכתוב, מותר או אסור? איזה כותב זה, תגיד לי, אתה עושה צחוק? זה עוד שלוש שניות, זה נעלם, אין בזה שום כתיבה. אתה עכשיו על השמשה של החלון, של הרכב, רוצה לעשות ככה. לעשות סתם, וי, איקס, לעשות לי איזה ציור. אין לזה משמעות, אני עוד שנייה, זה נעלם. מותר או אסור? אסור. אפילו שעוד רגע הוא יעלם. אותו דבר לגבי שריטה על האצבע. אתה רוצה עכשיו, אם יש לך ציפורן, אתה שורט את הבשר שלך. יראו בזה משמעות באותו רגע. אתה תראה, אבל עוד 2, 3, 4, 5, 10 שניות, זה ייעלם. מותר או אסור בשבת? אסור. מי שעושה את זה עובר במלאכת כותב. מדרבנן, נכון? תולדה. אבל אסור לעשות בשבת. ממילא, מחילה, מה רצית לשאול? עניתי לך. נו? כן. אז תלוי, זה לצורך רפואה, לאיזה עניין, מה? צורך רפואה. אז בבתי חולים בדרך כלל שרוצים להחתים על איזה טופס מסוים, בדרך כלל הם יודעים, יש לך גוי, אתה אומר לו תחתום בשמי. אין עניין. אתה מבין, בדרך כלל אם זה כתב שחרור או משהו כזה, הם יודעים היום לקבל את זה, להגיד לך. יפה, זו שאלה מעניינת. הוא שואל, הבן של, ארוך הבא, הבן של, הבן של אותו אחד בשבת לא מרגיש טוב. בוודאי שמותר להזמין רופא בשבת הביתה. זה גם השאלה לגבי מידת חום. מותר למדוד חום בשבת? הרי מה קורה? הכספית. אני לא מדבר על הדיגיטלי. יש לך את הכספית הזאת ויש פעם, אני לא יודע אם זה קיים, אני זוכר בתור ילד, היו שמים לנו למצח סרט כזה. נכון? והוא היה עולה ככה, היה לו צבע, הוא היה מגיע צבע מסוים, עד שהוא היה מגיע למידת חום שלו. לכאורה יש פה צובע. או במדיד הזה גם. אז בזה בוודאי שמותר להשתמש בשבת. עכשיו, מה הצורך של המדידת חום? יש כאלה סתם שעמם להם. כמה חום יש לי? למה זה מועיל? אם זה לצורך תרופה או לצורך קבלת טיפול, וזה משמעותי האם לקחת כמות כזאת בתרופה, או ללכת למיון, או להישאר בבית, אז מותר, אבל אם סתם אין עניין, מה אני אין עכשיו לבדות חום? עכשיו הוא שואל לגבי להזמין רופא הביתה, ביקור בית לרופא, הילד קודח מחום, ילד קטן, הוא נקרא חולה קטן, הוא נקרא חולה שהוא מסוכן וצריך לטפל בו, ועכשיו הוא הזמין את הרופא אליו הביתה. הרופא הזה עכשיו בא אליו הביתה, רוצה כסף, טיפל בחולה, נתן לו רוצף, נתן לו כדורים, נתן לו תרופה, לא יודע מה נתן לו. שאמרו לו, אדוני, תביא כסף. מה עושים? ראיתי פעם סיפור על הדבר הזה. על יהודי אחד, באמת זה קרה בפתח תקווה, יהודי חרדי, הבן שלו קדח מחום, והוא הזמין רופא בשבת, הגיע לו איזה רופא רוסי, רופא חילוני, בא אליו הביתה ועושה את הטיפול, אומר, טוב, תביא לי 300 שקל ביקור, 400 שקל ביקור. הוא אומר לו, תשמע, אדוני, שבת, אני אחרי שבת יביא לך, בעזרת השם. הוא אומר לו, אדוני, אני לא יוצא מפה בלי כסף. הוא אומר לו, מה זה לא יוצא מפה בלי כסף? לא יוצא מפה בלי כסף. הוא אומר, אני לא... הוא אומר, אתה יודע מה, יש לי צ'קים. קח את הצ'ק הזה, תכתוב מה שמגיע לך, הכל בסדר. הוא אומר לו, מה שמגיע, ככה, צ'ק פתוח? הוא אומר, כן, ככה, הכל בסדר, סומך עליך. הוא קיבל שוק, אמר, תראה מה זה. הוא נתן לו צ'ק, הלך. מסודר, לא ישראל? לקח את הצ'ק, הלך. הוא למחרת בבוקר מגיע למחלקה, מספר להם את זה. אתם לא מבינים איזה משוגעים הייתי. מה? הייתי בבית של בן אדם חרדי, יש לו איזה 10 ילדים בבית. אני בא, אומר לו, תביא כסף על ביקור. הוא אמר לי, אני כשבת, אני לא רוצה זה. הוא בא, הביא לי את הפיק, לקחתי צ'ק, הוא אמר לי, כך שלך. בוא'נה, הוא לא נורמלי, אני עם צ'ק הזה, אני יכול לעזר. הוא אומר, הסיפור הזה והאמונה הזאת, השמירת שבת, שהוא ראה איך יהודי לא רוצה לחלל את השבת,
כל כך עשתה לו בפנים בבטן, עשתה לו פרפרים בבטן, הלך הביתה, תודה רבה. הלך הביתה, סיפר את זה לאשתו, התקשר אליו למחרת בערב, אמר לו, אני יכול לבוא לך הביתה? אמר לו, למה? עשית את הביקור, הטיפול, ברוך השם, עזר, ילד מרגיש טוב. אמר לו, אני רוצה לבוא אליך, אפשר? אמר לו, תבוא. הוא בא אליו הביתה עם אשתו, הוא יושב אצלו בבית והוא מתחיל לבכות. אמר לו, מה קרה? מה עשיתי לך? אמר לו, תשמע, אתה לא מבין מה עשית לי. אני יהודי רחוק תורה ממצוות. אין לי שום קשר ליהדות. אני רואה לכם רק דברים רעים בתקשורת. פתאום אני בא, אתה, אני רואה איך הבית נראה, כמה ילדים יש לך. בעשירות בוודאי לא, אני חושב לכיוון ההפוך ומטה. כל 50 שקל שלך זה, ואתה בא אומר לי, כך זה, תעשה מה שאתה רוצה, אתה לא מבין מה עשית לי. אני רוצה בבקשה שתלמד אותי איך שומרים שבת. ואותו יהודי ישב שם, ומאז התחיל לשמור שבת. מאותו כוח שאותו בן אדם בא והראה לו, תשמע, אני לא מעניין אותי הכסף, עכשיו תן לי רפואה, תעשה מה שאתה רוצה. הוא זכה להחזיר אותו בתשובה, והוא התחיל לשמור שבת בזכות הסיפור הזה. תראו מה זה יהודי שעומד על העקרונות שלו, ולא מפחד מכל דבר ושאל. אז, בוודאי שזה דבר גדול. טוב, ברחנו יותר מדי לברוכים הבאים למי שהגיע. שוב אני חוזר, מורנו הרב לא מרגיש טוב, חיובי לקורונה. השם ישלח לו רפואה שלמה. לא רצינו לבטל את השיעור, אז השם ירחם עליי, אני לא ראוי ולא כדאי. אבל לפחות לא לעשות ביטול מה שאפשר לזכות את הרבים, נשתדל בסייעתא דשמיא. התחלנו במלאכת בונה, נמשיך הלאה. במלאכת בונה, אז אם כן הגענו שהשיעור הוא כל שיעור. אמרנו שבכתיבה, גם אדם שכותב בשבת על עדים, וגם על שמשה של חלון, וגם על קולה, וגם עם ציפורן, אמרתי אותו דבר, כל הדברים הללו אסור בשבת לכתוב. מדין כותב, אפילו שאין לזה קיימה. ישראל, נכון, לא חושבים על זה. לפעמים אתה אומר, מה, מי חושב על זה בכלל? אסור. מה הדין בבונה? בונה, אין לנו דין גם של כמות, כלשהו. עכשיו, מה הקשר אליי בונה, כמו שאמרנו, בשבת אני הולך לבנות בתים? אני לא הולך לבנות בתים בשבת, ואין לי שום עניין של שבת בנייה. בואו נראה כמה דברים יש לנו בשבת במלאכת בונה, שאתם לא מבינים כמה זה קשור אלינו לכל שבת. מה הדין בשבת? חלק ממלאכת בונה זה עניין של להשוות גומות. הגמרא אומרת מסכת שבת שאסור להשוות גומות משום תולדה של מלאכת בונה. אמרנו שמלאכת בונה זה אבא, זה היה במשכן, הבנייה עצמה, שהיו מחברים את המשכן לקרקע. עכשיו נתחיל ללמוד את התולדות. תולדות זה השבוי הגומות. בזמנם לא היה להם קרקע מרוצפת כמו שלנו, היו יושבים על חול. היו שמים שטיחים, היו פורסים בדים, היו שמים סמיכות, לא היה. עכשיו מה קורה? כשאתה יושב בים, אתה יושב שם בחוף, מה אתה רוצה? משגע אותך כל הבורות האלה, אתה מנסה קצת ליישר את הזה, פורס על זה את המחצלת ומנסה לשבת ככה בכיף. עכשיו בשבת, מה היו עושים? היו יושבים, הולכים על זה, דורכים על זה כל היום. היו יוצר שהיה גומות, היה חורים בתוך הקרקע. היו רוצים ליישר אותם. אדם שבשבת מיישר את הקרקע, עושה אישור, מכסה את הגומה הזאת, היא עובר באיסור בונה. היום אין לנו בעיה של איסור בונה של בקרקע, כי הקרקע שלנו מרוצפת. איפה יש בעיה? אדם שזכה שיש לו חצר, ויש לו חול בחוץ, ופיצחו שם גרעינים, ישבו אחרי סעודת שבת בחוץ, פצחים גרעינים, פיצוחים, נהיה לו לכלוכים על הרצפה, הוא קיבל על הצבים, לקח את המטטה, יש לו חול, והוא מטטה עכשיו את כל הגרעינים שיש לו על הקרקע, פיצוחים, עובר על איסור בונה, בשבת אסור לו לעשות את זה. אסור לך לגעת, לטטות את זה, אתה מטטה על קרקע שינה מרוצפת, זה תולדה שמלאכת בונה, ואסור, זה צריך לשים לב. מתי זה מצויות? בסוכות. בסוכות אנשים נמצאים למטה, הסוכה שלה נמצאת על החול, בחניות, בחצרות, כל מקומות כאלה ואחרים, אוכלים, נופל על לכלוך על הקרקע, על חול שינה מרוצף, אסור לך לטטות, בשבת, ביום טוב, את זה, מלאכת בונה. בתוך הבית שלנו, אין לנו בעיה, למה? כי הקרקע מרוצפת. מה אסור לנו בשבת? בבית שלנו אסור לשטוף את הבית. אסור לשטוף בית בשבת. למה? דווקא טיטוי יתירו בתוך הבית, כי זה מלאכה שאדם בדרך כלל, סוף יום, עושה איזה טיטוי בבית, קצת נשפח פה, עזה שם, אבל בדרך כלל בית נורמלי לא שוטף כל יום את הבית. לא אלה שהם קיצונים וכל שעתיים עוברים מסמרטוט ובודקים, עוברים ככה עם הספרי חלונות כמו בחנויות. בדרך כלל בית שעובד עם ילדים, פעמיים, שלוש בשבוע, דברים קיצוניים יותר. אבל לא כל היום שוטפים את הבית, זה מלאכה שקצת
יותר השקעה. לכן בשבת לא שוטפים את הבית, אסור לשטוף את הבית. מה הדין אם בשבת עכשיו נשפך לך משהו על הרצפה, מלכלך? אתה לא רוצה להשאיר את זה, זה לא כבוד שבת וזה לא נעים. נשפך לך מהשולחן עכשיו דבר, אז מותר לשפוך מים עם נטלה, עם כוס, רק על אותו מים ספציפי, מקום מלוכלך. לקחת מגב, אני מדגיש, שהוא גומי ולא סיליקון, מה שיש שם מגבים, סיליקון קוראים זה רב מגב, ולא מגב ספוגים, מגב ספוגי אסור להשתמש בשבת, זה סוחט דאורייתא. ברגע שאתה לוחץ על זה, אתה מוציא את כל המים שיש בו. יש חולקים, הרב אבוטבול הביא להתיר, אבל רוב הפוסקים היום אוסרים בזה. הרב חוטה, מרן עובדיה, ככה משמע, גם הרב יצחק יוסף הביא את זה, שלחתי לו מכתב וגם זה מה שהוא ענה, שדווקא הדגיש במגב גומי בלבד, הסיליקונים שקוראים להם רב מגב, רק בהם מותר להשתמש בשבת. אבל אלה הכחולים, הספוג הכחול, שפעם היו רק זה מה שהיה לנו, יש כאלה שעדיין יש להם ספוגים כאלה, אסור להשתמש בהם בשבת. אז מותר לך לגרוף את המים מהלכלוך, רק סיליקון, כן? שחור, כחול, ירוק, מה זה משנה מה הצבע שלו, כן? אז לשפוך מים על אותו מקום לכלוך, ולגרוף אותו, את המקום לכלוך חרוצה, אבל לא לשטוף את כל הבית. אותו דבר במקלחת, אם אדם מתקלח בשבת, לפי ההלכה, שרק על ידי מים קרים, אז גם, ויש לו מים בתוך המקלחת, תגרוף אותם עם המגב גומי בלבד. אז זה לגבי שטיפה בשבת. אז טיטוי אמרנו שאין לנו הגבלה. שטיפה אסורה רק אם יש לך מקום לכלוך. אז זה לעניין בונה מבחינת טיטור ושטיפה הבית. יש שאלה שהיא פחות רלוונטית, אבל סתם בשביל הידע. מה הדין, אדם שעשה עכשיו בחצר שלו יציקת בטון. יציקת בטון חדשה ידוע שצריך להשקוט אותה כל כמה שעות במים. שהבטון ישתה מים, הוא מחזק אותו בשביל שהבטון יהיה כמו שצריך. עכשיו הוא נמצא יום חמישי, יום שישי, והוא צריך עכשיו להשקוט את הבטון במים. מותר להשקוט את הבטון בשבת? מה הוא עושה? הוא בונה, נכון? כי אתה רוצה שהמים האלה יספגו בתוך הבטון. למה? שיעשו אותו חזק. עשו אותו חזק. אתה עברת על מלאכת בונה. מה הדין? מרן הרב עובדיה הביא היתר. איך לעשות את זה? על ידי ממטרות, על ידי שעון שבת. ממטרות שיעבדו על ידי שעון שבת. שמת אותם בערב שבת, חיברת, שיעבדו. זה נקרא גרמה. וגרמה בסיטואציה הזאת היא מדרבנן, לכן מותר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. מה הדין? כל דבר שמחובר לקיר בבית, זה חלק מהבית, מסמר. כל דבר שהוא נמצא על הקיר, הוא חלק מהריות של הבית, הוא חלק מהקיר, הוא נקרא חלק מהבית בונה. מה הדין? יש לי מסמר על הקיר, אני רוצה עכשיו בשבת, יש עליו תמונה, שעון, אני רוצה עכשיו לקחת את השעון הזה ולכוון אותו. מותר לכוון את השעון הזה בשבת? הוא פועל, רק הוא לא מכוון. מותר לי לכוון אותו? מותר לי לכוון שעון מחוגים בשבת, ברגע שאני מכוון אותו, יש לו גלגל מאחור השיניים, נכון? ואני מסובב אותו, והוא מסתובב במחוגים. מתי אסור לכוון שעון? שעון שנמצא על היד שלי, שעון מחוגים. רוב השעונים היום, בשביל לכוון אותם, מה אני צריך לעשות? אני צריך למשוך את הפין החוצה, ואז אני צריך לכוון, ואז אני סוגר אותו. עכשיו, מה קורה שאני מוציא את הפין? הוא מפסיק לעבוד. אז זה אסור בשבת. ברגע שהפסקת לו את העבודה, ואתה מחזיר אותו לפעילות, פה אסור לעשות את זה בשבת. אבל יש שעונים, עד היום, פחות מצוי, שאתה נותן לו סיבוב איכשהו, בלי למשוך את הפין החוצה, ואתה רק מכוון אותו, פה מותר בשבת. שעון קיר, אין לי בעיה. אין שעון קיר שצריך למשוך את הפין שלו בשביל לעשות. יש לו מחוגה מאחורה כזאת, היא עגולה. ואתה פשוט מסובב אותה ומכוון את השעון, הכל בסדר. עכשיו, נפל לך השעון מהקיר, אתה רוצה להוציא. יש לך תמונה עכשיו של הסבא עם הנכדים. סבא הגיע הביתה, אתה רוצה להוריד את התמונה מהקיר, לעבור אל סבא, להראות לו את התמונה ולהחזיר אותה לקיר. מותר להוריד את התמונה בשבת? מותר להחזיר? מותר להחזיר ומותר להוריד בשבת. גם את השעון וגם את התמונה, אין לנו בעיה בזה. מה הדין לגבי וו בשבת? יש לנו וווים, נכון? יש את האלה שבסטוק מוכרים אותם עם הדבק דו צדדי, ויש את הוו שהוא עם פומפה, הוא שם בקיר ואתה נותן לו ירידה למטה והוא ננעל על הקיר. מותר להשתמש בזה בשבת או לא? בוא נגיד למה יהיה אסור. ברגע שאני לוקח מוצר, לא משנה איזה מוצר, נייד, ואני מחבר אותו לקיר שהוא הופך להיות קבוע לקיר, הפרתי אל בונה. כי אני עכשיו לקחתי את המוצר הזה ונעלתי אותו, השארתי אותו על הקיר, ממילא הוא נהיה חלק מהבית. נהיה חלק מהבית, זה תוספת בנייה על הקיים, עברתי על מלאכת בונה. לא משנה. גם לזמן הרי זה אסור.
אז בוא נגדיר את זה. וו שהוא על ידי דבק דו צדדי, בוודאי שהוא אסור. שהוא מטר. וו שהוא פומפה, יהיה מותר לי בתנאי. איזה תנאי? בואו תראו איזה יופי. וו שהוא פומפה, על קיר יהיה אסור לי לחבר אותו, כי אפילו שהוא, כמו שהוא אמר הצדיק, שזה לזמן מוגבל, אסור לי גם לזמן מוגבל. אבל מותר לי לחבר אותו על מקרר או על ארון. למה? מה ההבדל מקרר או ארון? כי מקרר וארון הם לא שייכים לבית. הם כלים גדולים, נכון? אבל הם לא חלק מהבית. אז מקרר וארון, אם מותר לי להדביק את הפומפה הזה ולתלות עליו. אבל לתלות על קיר יהיה אסור לי, כי הקיר הזה הוא חלק מהבית. עכשיו, איזה כלי מותר לי מקרר וארון? באו חכמים ואמרו רק כלי שהוא בגודל שאה. שאה על שאה בגובה 3. זאת אומרת, אמה, סליחה, 40 שאה, שהמידה של זה זה אמה על אמה בגובה 3 אמות. זאת אומרת, שהארון שאני מדביק עליו את הפומפה, הוא צריך להיות כחצי מטר על חצי מטר עד גובה מטר וחצי, שזה גודל ששיעור החמים של 40 שאה שנכנס בו. לענייננו, אין מקרר, אני חושב, שהוא בגודל הזה, חוץ המקררים של הבתי מלון הקטנים. רק עליהם, הכלי הזה, מה חכמים באו ואמרו? כלי שהוא גדול יותר מחצי מטר על חצי מטר על גובה מטר וחצי, הוא כבר הופך להיות כלי שהוא קבוע בבית. מי מזיז כל יום מקרר? מי מזיז את הארון חדר שינה? מישהו מזיז את זה, הוא הופך להיות חלק מהבית, זה בונה. אבל דבר שהוא קטן, חצי מטר, חצי מטר עד גובה מטר וחצי, הוא דבר שהוא עוד נייד, שאני יכול להזיז אותו מפה לשם, אני אזיז אותו. אז הוא לא הופך להיות חלק מהבית. אז לכן, כל מה שהותר לי לקחת את הפומפה ולחבר אותו, זה רק הכלי שהוא נייד, שהוא לא חלק מעיקרו של בית, כמו קיר שיעזור לי. אז רק מתי מותר לחבר אותו? שהוא בכלי קטן, מחצי מטר, חצי מטר, על גובה מטר וחצי. בסדר? יפה מאוד. אני מאמין שחידשנו לכמה אנשים. טוב, בוא נעשה עוד משהו קצר. מה הדין מזוזה שנפלה בשבת? מהקיר, לפי מה שאמרנו עכשיו, המזוזה היא תלויה על הקיר עם דבק, והיא חלק מהבית. עכשיו הזוזה עברת בערב שבת, הבאת מכה עם הכתף, בם, הבאת את המכה, אהבת את הבית מזוזה, נפל לך הקלף על הרצפה. אה? למה? איך? יפה. אז אם זה על ידי דבק או מסמרים, פשיטה שאסור. אבל אם יש לי אפשרות להחזיר אותה, למשל פעם היו עושים את זה, היום זה פחות מצוי, היה נקב בתוך הקיר ממש, היה ממש בור בתוך הקיר, ופשוט הוא היה יושב בפנים. היום זה פלסטיק חיצוני, והבית יושב עליו, מסתם שהוא נופל והבית נופל, אין לך אפשרות להחזיר. או שיש לך בורג למטה, תחתון שאתה פותח אותו, הוא יושב בפנים בלחץ. ולפעמים מה קורה? הוא נופל למטה. אם אתה מכניס טיפת חתיכת נייר רבה איתו ביחד, אתה יכול לדחוף אותו בפנים. אז בזה יהיה מותר להחזיר בשבת. אין מוקצה במזוזה, ויהיה מותר לדחוף אותו בפנים. אבל בוודאי שלדחוף אותו בחזרה עם המסמר, שם ללחוץ עם האצבע, או להחזיר אותו במצורה שמה, עם הדבק שלו, בוודאי, שיהיה אסור. כמו שיש לנו בניין מלאכת בונה בבית, יש בונה בכלים. כלים? איזה בונה יש לי? למשל, מיטה מתקפלת, כיסא מתקפל, שולחן מתקפל, מלחייה לפתוח בשבת ולסגור אותה, למלא תבלינים, פתחתי את ההברגה, סגרתי. כל הדברים האלה, לכאורה, לכאורה, יש בהם שייך, בהם דין בונה בכלים. לא משנה אם זה פלסטיק או זכוכית או ברזל, לא משנה בזה. לא משנה, אז מה אם זה צורך אוכל? אה? עכשיו ניגע בזה. יש מחלוקת, המחלוקת הידועה זה לגבי סטנדר בשבת. יש מחלוקת לגבי סטנדר בשבת, כמו שיש פה שהרב מדבר עליו בימי חמישי. הסטנדר הזה יש לו בורג בצד, אתה פותח אותו, הוא יורד, עולה, משחק עם הגובה שלו, נכון? אתה עוד קובע את הגובה שלו, נותן לו נעילה. האם מותר להשתמש בזה בשבת, לקבוע את הגובה שלו, אסור? דעת הרב בן ציון אבא שאול שאסור לעשות את זה בשבת, משום בונה בכלים. דעת מרן הרב עובדיה, מותר, כיוון שהוא נעשה לשם ככה, שם פתיחה וסגירה, מותר, אין בזה שום איסור. זה מחלוקת שנמשכת עכשיו לכל אורך הדינים שאנחנו נגיד עכשיו. לגבי, מאוד מצוי, הגלה של תינוק בשבת,
יש לך בעגלה חלק שהוא טיולון, חלק שהוא אמבטיה. שהתינוק נולד, שמים את האמבטיה, שזה שכיבה, ויש את החלק טיולון שהוא לישיבה לידים יותר גדולים. עכשיו אתה בשבת רוצה להוציא את החלק של הטיולון, נחליף לאמבטיה, הוא הפוך. מותר להוציא אותו בשבת, אסור? דעת הרב בן ציון, אסור, זה בונה. מי חשב על זה? מישהו פעם חשב על זה? בונה, אף אחד לא חושב על זה בכלל. דעת מרן הרב עובדיה מותר, כיוון שנוצר לשם כך, מותר. אותו דבר, כן. טרמפיסט גם יהיה מותר לחבר. אותו דבר לגבי מלחייה בשבת. אתה רוצה, נגמר לך המלח, אתה רוצה מלות בפנים. רגע שאני פתחתי את זה וסגרתי, מה עשיתי? בניתי, סגרתי את זה בחוזקה. מותר. איפה יש לי בעיה? מי שמכיר, יש את הסלסלאות האלה ששמים ירקות, נכון? שיש להם עכשיו מקלות אחד על השני ונכנסים בקונוסים, נכון? פרקים. אתה שם סלסלה, יש קונוס, עוד מדף. סלסלה, קונוס, עוד מדף מגריגה. זה נכנס בחלקים כמו לגו. זה בשבת, אסור לחבר את זה בשבת. מה שכן, כן בלגו. מותר לתת לילדים לשחק בלגו בשבת? מותר או לא? בונה. בוודאי לילדים. אסור לתת להם לשחק בדבר איסור. אתה לא תשב לשחק לגו, זה בוודאי. אולי זיו שעמם לו קצת, תרצה קצת לגו, אבל... לילדים מותר לשחק בלגו בשבת. למה? כי זה נועד לפירוק. איפה יהיה אסור לשחק לגו בשבת? ככה הבאנו את זה, יש. עד בר מצווה, כעיקרון בגיל חינוך גדול, 9-10, כבר מסתם, אבל כעיקרון עד גיל מצוות. איפה יהיה אסור לשחק לגו? הלגו הזה נועד לפירוק. אבל יש לגו, יש ערכות של לגו, שאתה קונה לילד עכשיו ערכה של איש, של מטוס, נכון? של ספינה. הוא בונה את זה על דעת שמה? זהו, זה נשאר. בניתי ספינה והיא לא הולכת להתפרק. נכון? מכירים את זה? יש גם פאזלים כאלה. פאזל מותר לעשות בשבת? איזה בעיה? שתי בעיות יש לנו פה. גם בונה וגם כותב. היה פה עכשיו סתם קשקושים וחיברתי פה ציור, עשיתי פה כתיבה. אסור בשבת לעשות פאזל. מצד בונה אין לי בעיה, כי כמו שאמרנו בלגו, זה על דעת לפרק, אז עוד מעט תתפרק. אבל מצד כותב יש לי בעיה, ואז הוא לעשות פאזל בשבת, כי אני עכשיו מכלום הפכתי לציור, למשהו, לתמונה שהיא לא הייתה קיימת. לכן אסור לעשות בשבת. אם לא ציינתי, אז זה מרן עובדיה. אז איפה היינו? לגבי הסלסלות האלה, אסור להשתמש בהם בשבת. לגבי תבלינים, מותר להשתמש בשבת. לגבי מיטה מתקפלת, מותר להשתמש בשבת. נכון, אתה צודק מדאורייתא, מדרבנן גם דבר שלא מתקיים אסור. מדאורייתא רק דבר שאינו מתקיים, רק דבר שמתקיים, מדרבנן גם דבר שמתקיים באופן גזור חכמים. גם עוד אחת, מה? מדרבנן אסור. זה מה שהקדמנו בהתחלה. איזה עוד דברים יש לנו? מה קורה בשבת? זה קורה ומצוי, שיש לך עכשיו מגב בבית ומטטה. מה קרה למטטה? באמצע שאתה מטטה איתו, אף לך הראש של המטטה, הופ, טס לך. מה אוטומט אתה עושה? לוקח אותו, לוקח את המקל וסוגר. מי שעושה את זה עובר איסור בונה בשבת. אסור, אין לך מה לעשות איתו. מה אתה עושה עכשיו? את ההברגה הזאת שלקחת וחיזקת, בנית כלי בשבת. אותו דבר, בין במגב, בין ביעה, בין במטטה, כל הדברים האלה אסור לחבר בשבת. מי יעשה? לא יודע. מי שלומד אוטומט, מה הבעיה? אתה רואה בזה איסור? אסור. ברפיון אפשר לאתר, אבל יש מחלוקת מה זה רפיון, סיבוב אחד, שתי סיבובים, לא להיכנס לזה עכשיו, מה זה רפיון זה שאתה עושה ככה והוא מתנדנד 90% איתו, אז מה עשית בזה? זה לא כדאי להיכנס בזה. מה הדין משקפיים? בשבת עף לך פתאום העדשה של המשקף. אתה רוצה עכשיו לדחוף אותה בתוך המסגרת, מותר או אסור? דעת מרן הרב עובדיה שאסור, רק אם זה צורך גדול, יעשה על ידי גוי. ככה הרב כותב בהליכות עולם. ברור שזה צורך ראייה. צורך גדול. הוא כותב, בפרט לצורך לימוד תורה, יעשה את זה על ידי גוי. כך הרב כותב. אז זה לא פשוט בכלל, אלא דעת לדבר הזה, זה בונה. אדם יכול מסתם בזה, בוא לדחוף את העדשה בפנים, ולא לא לחשוב על זה בכלל. בוודאי שאסור בשבת להוציא
חלונות ודלתות מהמקום. זה מצוי בעיקר בקיץ. יש לאדם חלונות הססה, יש לו משפחה שבאו להתארח אצלו, והוא עכשיו רוצה להוציא את החלון, שייכנס יותר אוויר הביתה. למה? ברגע שהוצאתי את זה, הדבר הזה היה מחובר לבית, סיסי סותר, כמו שיש לנו בנייה, יש סתירה, שזה הפירוק. ברגע שאני מוציא את זה, אני עברתי על מלאכת סותר, ברגע שאני החזרתי את זה, עברתי על מלאכת בונה. צריך לשים לב? אז החלון מותר לי להזיז אותו על צירו, לפתוח, לסגור, בין קדימה, בין אחורה, בין הצדים, כי זה השימוש שלו. אבל להוציא אותו ממקומו אסור. דלת שנפלה בשבת מצירה, אסור להחזיר אותה. ידית, באת, פתאום תפסת את הידית, עשית, הופ, עפת אחורה עם הידית, אסור להחזיר את הידית למקומה. שאול, אני סומך עליך. אז יפה. אז אם זה ידית ש... אם זה ידית שכל פעם מתפרקת, יש ידיות, כמו אצלי במשרד, מי שבא יודע דבר ראשון, רוצה להחזיר את הידית למקום, הידית עפה כל הזמן. אז בידית כזאת, היא כיוון שהיא יוצאת ונכנסת כל הזמן, וזה דרכה, אז מותר להחזיר אותה. אבל ידית שהיא עומדת יציבה במקום, אסור לך להחזיר אותה למקומה. אלא אם אני מחזיר את זה בצורה, או שזה נמצא כצורה של מפתח. זאת אומרת, יש כאלה בתים שיש שם בדרך כלל בחצרות, מחסנים, הידית היא רק צד אחד, רק עם המקל הארוך שלו, הצד השני שלו שתופס הוא לא נמצא, והוא רק פותח איתו בתור מפתח ותולה אותו. ודבר כזה יהיה מותר. אבל לקחת שתי ידיות ביחד ולדחוף אותם בצורה כזאת, אסור בשבת משום בונה. מה? אם זה מה? גוי מותר. טוב, נגיד צד... מה? הבורג עוד יותר גרוע. בורג שישתחרר בשבת ואת רוצה לשחרר, לחזק אותו, אסור. אסור, מה אתם משנים אם זה יצור מברג? בורג שישתחרר לך במסגרת, אתה מרגיש שהבורג רפוי, אתה נוגע, פתאום אתה רואה את הבורג למעלה, ואתה רוצה לתת לו סיבוב ככה בקטנה, אסור, מלאכת בונה. טוב, יש לנו המון המון... כמו שיש בונה בבניין, ויש בונה בכלים, יש בונה בשיער, ויש בונה באוכל. מה בונה בשיער? אסור בשבת לאישה לעשות לבת שאלה צמות. ג'ל בשיער, צמות, כל הדברים האלה אסור בשבת משום בונה. באוכל, אוכל פחות מצוי לנו, זה מגבן. מה זה מגבן? זה אדם שמכין גבינה בשבת. הוא לוקח את החלב, מחמיץ אותה, ולוקח את זה ביחד, והופך אותו לעיסה אחת. זה עובר גם משום בונה. איזה עוד תולדה של בונה יש? ובזה ניתן את זה בקלי, כי זה מלאכת בונה, זה צריך כמה שיעורים מלאים בשביל לדעת את הזה שלהם. זה העניין של אוהל בשבת. אוהל בשבת זה תולדה של מלאכת בונה. אוהל, מי בנה אוהל פעם אחרונה? מטריה. מטריה אסורה מכמה אופנים, אחד מדין אוהל, אחד מדין מוקצה. אסורה להשתמש בשבת במטריה. וגם אם אדם אומר, פתחתי אותה בערב שבת, ולא הקציתי אותה, אסור להשתמש בה בשבת. אז מטריה, אז מי משתמש באוהל בשבת? מה קורה? ילדים בשבת בדרך כלל בבית, מה אוהבים לקחת? לוקחים שתי כיסאות, לוקחים את הסמיכה וזורקים עליה. מה אסור? אוהל. אסור אוהל בשבת, אסור לעשות את זה. אסור לאמא או לאבא לבוא ולקחת את שתי כיסאות ולשים על זה, לספוס את הסמיכה, גיד יאללה, שחקו פה מתחת. עברת על איסור אוהל בשבת. יפה מאוד. אם הילד עושה, באור ההלכה הביא לאסור שאסור לפרק את זה. אסור לפרק את זה. הרב חוטה הביא את זה בקיבו שבת, אומר שמותר לפרק את זה, וכך הוא הביא בשם מרן הרב עובדיה, כי ילד לא יכול לאסור דבר, ולכן יהיה מותר לפרק את זה בשבת. אבל מעיקר הדין צריך להגיד לילד, הלו, אסור, מה אתם עושים בשבת? אוהל. רגע, אם זה אוהל, אז איך אני פורס מפה על השולחן בשבת? הרי ברגע שאני פורס מפה על השולחן, אף אחד לא פורס אותה במידה אפס עם השולחן. מה קורה עם הצדדים? כיוון שאני לא צריך, כיוון שאני לא צריך לחלל שמתחת, אז אין לי פה דין אוהל. מתי זה דין אוהל דווקא שאני צריך את החלל שמתחת? מפני הגשמים, מפני החמה, להתחבא, ילדים משחקים, דברים האלה אסורים מפני אוהל. אבל ברגע שאני עכשיו פורס סדינים על המיטה, מצעים, מפה על השולחן, כל הדברים הללו, אני לא עושה את זה לשם אוהל, אני רוצה לשם כיסוי השולחן. לכן בדבר הזה בשבת, אין לנו בעיה. מה הדין לפתוח גגון של עגלה בשבת? מחלוקת גדולה. מה בת האישה? מרכיזה. גזיבו. אסור, ודאי שאסור. הוא קיים. אתה רוצה רק לפתוח אותו. יפה מאוד.
יפה, עכשיו יפה. מה הדין לפתוח גגון של עגלה בשבת? מישהו חשב שיש בזה איסור? מה זה? יפה מאוד. יש פה תמיד החכמים ברוך השם. זיו, אתה עוד מעט בצורת השם, אתה עוד לא בעגלות, אל תתלהב עוד קצת. אז יש לך עגלה בשבת, אתה רוצה לפתוח עכשיו את הגגון. מותר לפתוח את הגגון, יש לך אוהל. למה אתה פותח את הגגון? יש שמש לתינוק, יש גשם לתינוק. איך תפתח את הגגון של העגלה? יש מחלוקת גדולה בדבר. אז יפה, בגלל שזה דבר שחלק מהעגלה, יש דעה להקל בדבר, אבל בוודאי שזה לא לכתחילה. מי שנתקע בשבת, אפשר להגיד לו תקל. דעת מרן רובדיה שהוא כותב, ראוי להחמיר לפתוח בערב שבת לפחות טפח. כל האיסור של אוהל, זה דווקא אם אתה פותח מאפס. תוספת אוהל בשבת מותרת, זאת אומרת, שאם אני פותח טפח בשבת, טפח, 10 סנטים, מותר לי בשבת להמשיך את השער. אותו דבר במרכיזה, אותו דבר בפרגולה שדיברת, אותו דבר במחצלת על הגג. יפה, אני כבר אגיע לזה. כל הדברים הללו צריך שיהיה פתוח 10 סנטים, ואז בשבת תפתח אותה את השער, יש לך שמש, תפתח, אין בעיה. אותו דבר, לסגור, יהיה מותר רק עד 10 סנטים. כמו שאני פותח 10 סנטים, אותו דבר יהיה לקפל עד 10 סנטים שעשיתי תוספת בשבת. אם לא פתחתי בערב שבת, אסור לי לסגור אותה בשבת. עכשיו, מה שהוא אומר לגבי 40 סנטים. יפה. יש שאלה, האם הגגון של העגלה נחשב כחלק מ-10 סנטים, או לא נחשב? הרי שהגגון של העגלה מקופל, יש לו גם אובי, נכון? יש לו אובי. האם האובי של הגגון עצמו נחשב כחלק ממנו, או לא נחשב כחלק ממנו? אז יש גגונים שממש קטנים. העגלות הקטנות היום הופכות לידיות נסיעה, ממש פיצים, הוא באמת 4-5 סנטים. יש עגלות שהן יותר הכבדות בסיסים יקרים כאלה, כבדים, אז באמת יכול להגיע הגגון שלו ליותר מ-10 סנטים. אז בגגון מצטרף דעת מרן רב עובדיה שהגגון של העגלה מצטרף לטפח. אז אם יש לך גגון שהוא טפח בעצמו, אין לך שום בעיה, הכל בסדר. אבל במרכיזה ופרגולה וקזיבו וכל הדברים הללו, בשבת, זה שהוא במצב סגור, שהוא יהיה 40 סנטים, 50 סנטים, 30 סנטים, זה לא מעניין. אני צריך שיהיה לי טפח פתוח בנוסף למצב הסגור שלו. זה ההבדל בין שהוא מחובר לקרקע לבין עגלה. דבר שהוא עגלה, כמו שאמרנו, אז הוא מצטרף. אבל כל הסכך למיניהם שאמרנו, צריך שיהיה טפח פתוח מלפני שבת, בשביל שיהיה מותר לי בשבת להמשיך ולפתוח אותו. טוב, יש המון המון מה לדבר. מטריה. במטריה יש הרבה מחלוקת בנושא, דעת מרן הרב עובדיה, הוא הביא שם באריכות גדולה, גם שאדם אומר, אני לא מקצה את זה, אני לא מקצה את זה, זה לא מוקצה, ואני פותח את זה מערב שבת, שאין לי חשש, יש שם הרבה איסורים בנוסף חוץ הדברים הזה, עובדין דחול, עובדין דחול יש בזה, יש שם הרבה דברים שהרב עובדיה כתב על זה, והמזיר והמנזר, שלמה מרבה כנער. כך הרב סיים את ההלכה הזאת. אז הרב יצחק יוסף פעם סיפר שהוא הלך בחוץ לארץ וזה מקום, היה שם גשם זלפות, והוא הראשון לציון יצא שם בבוקר מהבכנסת, לכיוון הבכנסת. הגשם, כמובן, אסור מטריה. אומר, איזה גוי ראה אותו מרחוק, הוא הולך עם מטריה, מבסוט לו. לא. הוא רואה איזה דמות מכובדת, יהודית, ככה, רץ אליו, עלה עם המטריה שלו, ליווה אותו לבכנסת. הוא אומר, טוב, הוא בא לקחת אותי, אני לא אתנגד. על ידי גוי, שהוא בא בסביבת הכזאת, תהיה מותר. אבל יהודי בוודאי שאסור לפתוח מטריה בשבת, יש כאלה ש... לצערי, אני רואה באזור שלי, שאני גר באזור חילוני, שהולכים לבית כנסת עם מטריה בשבת. לא יודעים. אני צריך לדעת שהדבר הזה אסור בתכלית האיסור בשבת ללכת עם מטריה. מה הדין לפרוס וילון בשבת? מותר או אסור? וילון שהוא תלוי כבר, ודאי שמותר לי לפתוח ולסגור אותו. אני רוצה עכשיו לתלות את הוילון הזה. יש לי עכשיו, יצא לי מכביסה, הוילונות האלה זרוקים לי בחדר כביסה, בשבת שמש חזקה, אני אומר, תביאו את הוילונות, אני רוצה להחזיר אותם. מותר או אסור? יש לי עכשיו חוט פה, יש כאלה בית הכנסיות קטניות, גם פה אסור, נראה לי, חוט ששמים שם, לפעמים עזרת נשים לא קיימת כל השבוע, ויש איזה שיעור, משהו, אז זורקים איזה בד, בשביל שיהיה מחיצה בין גברים לנשים. מותר לשים בשבת או אסור? אז כל מחיצה שהיא ארעית והיא זזה ברוח ואין לה שום קבע, מותר לשים אותה בשבת.
אין בזה בונה ואין בזה אוהל. כן? אפילו שהוא מחובר לקיר על ידי זה, אבל הוא נשלף החוצה. אלא אם כן הוא בעצמו מחובר בארבע פינותיו, הוא לא יכול לזוז. לא, רק אם אני עשיתי את זה לפני שבת, פתחתי ספח ואני ממשיך הלאה. טוב, רבותיי, אנחנו נוכל לדבר על זה עד 11. אם אתם זורמים בהלכה, אני יכול להמשיך אתכם, אין בעיה. אני לא מפריע, אם זה לא כבד. אני אין לי בעיה, אתה ממשיך בהלכות, אני אתכם. ישראל... יפה. כן, זה חלק מהבגד. אין בועל. אסור. אתה אומר, יש כאלה כובעים, יפה, זה אסור בשבת. לא, כובע שהוא מנותק מהמעיל ואתה רוצה בשבת להחזיר אותו. אז פה, רגע, לא, אני מספק, אני חושב שכן הבינו שזה מותר. לא זוכר בזה. לא זוכר בזה, פה זה משום תקן. כאילו יכול להיות שזה כאילו חלק מהבגד שהוא על דעת להוציא ולהכניס כל הזמן, גם יהיה מותר. כן? מה הדין הלכת עם כובע בשבת? הנה, הכובע הזה אני הולך איתו. הבנתי, הוא לא לובש אותו. הוא שם מעליו. יש יותר מטפח. אסור ללכת עם כובע בשבת שהרוחב שלו מעל טפח. מותר? למה? לא, כי... לא, אין לזה קבע. אין לזה קבע, אין לזה, אם אתה תעזוב את זה, יישאר פה משהו? לא, אבל תעזוב עכשיו את הטלית, מה יקרה לו? יפה. יש, הרב הביא לגבי, עכשיו בקורונה זה היה מציאות. האנשים התפעלו בחוץ, בשבת, ופתאום התחיל לרדת גשם. ספר תורה בחוץ מתחיל לרדת גשם. רוצים עכשיו לפרוס טלית מעל הספר תורה שלא ירד גשם. אוהל, מותר או אסור? יורד גשם עכשיו שלא תיגע בספר תורה באמצע התפילה, שבת. רוצים עכשיו לפרוס את הטלית, לתפוס את הטליתות למעלה, שלא ירד גשם. רב כתב שמותר לידי בני אדם, מותר חתן וקלה. חתן וקלה עכשיו יוצאים מהבית כנסת, לא יודע, בוחר אם זה נהוג, יוצא בשבת מהבית כנסת הבוקר, כולם שמים הטלית, הוא רצים אחריו בתור כבוד לבית שלו. מותר או אסור? מותר. בשבת, בשמחת תורה, בדרך כלל נהוג, שהילדים עולים, הילדים עולים לבימה ופורסים... שמים טלית מעל כל ראש על ידים ושרים מברכה השם ישמריך, מברכים אותם, מותר או אסור? מותר. כל זה שלו שם כבוד, מותר. בית ספר תורה הקלו, כי זה לכבוד הספר תורה. עכשיו פה שאתה מעצמך סתם פורס, שם דרך את הטלית, זה בתור לבישה, זה לא משהו שאתה באמת, יש לו דין של, אין לו ממשות של אוהל. אה? נכון, אבל אין לזה ממשות. לא, כי אין לזה ממשות, אתה תעזוב את זה, אין לזה, זה לא משהו שהוא יושב על משהו, אין לזה ממשות, אין לו בסיס, אין לו שום דבר. אותו דבר לגבי סותר בשבת, שזה ההפך מהבנייה, זה העניין של ביטול כלי מהכנו. מה זה ביטול כלי מהכנו? לקחתי כוס בשבת, מפצחים גרעינים, ושמתי בפנים עכשיו את הקליפות של גרעינים. מה עשיתי עכשיו? הכלי הזה היה ראוי בשימוש, ושמתי בפנים את הגרעינים, הוא ראוי עכשיו לשימוש? ביטלתי את הכלי, זה נקרא מלאכת סותר. הרסתי את הכלי, שברתי, כביכול שברתי את הכלי. אסור לעשות את זה בשבת. גם אם זה פלסטיק, גם אם זה זכוכית, ברזל, לא משנה מה יצא ככלי. יפה, אז יש את ה... אז יפה, יש את ההלכה הידועה, שמה עושים לפני? שמים בוטן, שמים משהו אחד שלם בפנים, לפני, וממילא... אחר כך אני שם את הקליפות, ואז אין לי שום בעיה. בעיה. אבל אפשר לתת. כן. יפה, הרב יצחק יוסף הביא את זה בהלכות שבת בחדש, הוא הביא את השאלה הזאת, הוא אומר, מה זה יעזור אם אני שם עכשיו את הבוטן, או שמו שאתה ניסן למטה, ואז אני שם עכשיו 10 קילו קליפות, תגיד לי את הרציני, זה בטל ברוב, מי יעשה עם זה עכשיו? אז הוא אמר, כיוון שיש מציאות, אה?
לא משנה, אבל אתה, כמו שהוא אומר, מה אני אעשה עם זה? אבל אומר, אם יש לך עכשיו, יש לך בעל חיים בבית, יש לך טוקי עכשיו, אתה רוצה להביא לו לאכול, יש לך עכשיו קליפות עד למעלה, יש לך עכשיו גרעין אחד למטה לשלם, מותר לך לחפור עכשיו לקחת אותו? הוציא פסול, הוציא אוכל עם פסולת, מותר. אז כיוון שאם בסיטואציה כזאת יהיה מותר, זה נכון שאני לא אעשה את זה, אז על סמך הדבר הזה אנחנו סומכים שזה מותר. יפה, יש שאלה לגבי פח אשפה בשבת. מותר לזרוק בפנים פסולת? מותר, נכון, כי הוא נועד לשם כך, אפילו שהוא מתבטל. אבל צריך לדעת שיש הבדל בין פסולת שהיא ראויה למאכל לבהמה, לבין פסולת שאינה ראויה למאכל בהמה. קליפות של פיצוחים לא ראויות למאכל בהמה, נכון? בהמה תאכל עכשיו זה, קליפה של פיסטוק? בסדר, ללקק, לא יודע. עזוב, זה טבעי, לא עם מלח. אז יפה. אז קליפות של ירקות ראויות למאכל בהמה. קליפות של אגוזים ודברים כאלה לא ראויות למאכל בהמה. מה ההבדל? דבר שהוא לא ראוי למאכל בהמה, הוא הופך את הכלי לבסיס לדבר האסור. הוא אסור בטלטול. המרן הרב עובדיה חידש שדבר שהוא לא חשוב ושמתי אותו לשעה מועטת, הוא לא מבטל את הכלי. זאת אומרת שמעיקר הדין אני לא צריך לשים בוטן בכלל בתוך הכלי. הכלי הזה לא מתבטל כי כיוון שאני שם אותו לשעה מועטת, אני רוצה רק לזרוק אותו לפח, וכיוון שהוא לא חשוב, נכון? מה נקרא דבר חשוב? הגמרא מביאה מסכת ביצה לגבי ביצה שנולדה ביום טוב. ביצה שנולדה ביום טוב, אדם לא רוצה שהביצה תישבר, הוא רץ מהר שהביצה באמצע הטלה, דוחף לכלי מתחת, שיפול בפנים וישאר לו שלם, אסור לאכול אותה בשבת, נכון? ביום טוב. הוא רוצה שישאר לו ליום ראשון. זה אסור. למה? כי הוא ביטל כלי מיחנו, כי הביצה דבר חשוב. אבל מי עכשיו מעניין אותו הקליפות האלה? לכן דעת מרן הרב עובדיה שכיוון שזה לא חשוב, זה לשעה מועטת, לא מתבטל הכלי. אז למה אני שם גרעין? הגרעין אני שם אותו בשביל שלא יהיה, בשביל שאני אוכל לטלטל אותו לפח. כי בסיס לדבר האסור, דבר שהוא אסור משום מוקצה מחמת גופו, אסור לי לטלטל אותו לצורך גופו ומקומו, נכון? רק כלי שמנחתו לאיסור. לכן יהיה אסור לי לזרוק אותו בהשפעה, לכן אני שם את הגרעין שיהיה לי מותר לזרוק אותו להשפעה. לכן פח, צריך לשים לב, למרות שזה כמעט לא מצוי, פח שיש לך עכשיו בתוך הארון. יש לך בחדר, לא יודע, במזווה. ועכשיו אתה בשולחן שבת לוקח את הפח השפעה הזה לכיוון השולחן בשביל לשפוך את כל הזבל בפנים. אם הפח הזה אתה יודע שיש בו רק פסולת שאינה ראויה למאכל בהמה, אסור לטלטל אותו. יהיה צריך לקחת את הפסולת מהשולחן לתוך הפח. אבל אם יש בו גם פסולת שראויה למאכל בהמה, יהיה לך מותר לקחת את הפח אל השולחן. טוב, יש עוד הרבה דברים להאריך בתשובה. אז יפה, אם זה שקית חדשה שעכשיו בדיוק לקחת את הקוזים הזה ושפחת אותה בפנים. מה יש להם? כן, נדרוק אותם, השפע, אין בעיה. לא. טוב, מקווה שהחכמנו קצת, יש עוד הרבה מה לדבר. מי שרוצה בקרוב יצא, מה שדיברנו עכשיו במלאכת יוסף, מלאכת בונה. מקווה שיהיה בשבועיים הקרובים, עזרת השם, זה כרגע בגרפיקות, בציורים. ננסה להגיד משהו בפרשת השבוע. פרשת השבוע אנחנו נקרא בעזרת השם ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם אחרי שפרשה הקודמת, פרשת יתרו, בין הפרשיות החשובות שבתורה, שיתרו זכה לקרא, שהפרשה הזאת יקרא על שמו, עשרת הדיברות, מתן תורה, חביבי, איזה זכות. ומה התורה בוחרת לפתוח את הפרשה שמיד אחרי מתן תורה? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם כי תקנה עבד עברי ששנים יעבוד. הרמב״ם מונה 53 מצוות שיש לנו בפרשה הזאת. מתוכם כ-42 מצוות שבינם לחברו. מה מצאת לי דווקא בפרשה החשובה הזאת? היית מצא עכשיו שמירת שבת, לא יודע מה. מה עכשיו מצאת דווקא בפרשה אחרי פרשת יתרו לבוא ולדבר לי עכשיו על הדברים שבינם לחברו? תקנה עבד עברי, כל הדברים האלה, מה לי ולזה לכאורה? אלא היסוד הגדול שאדם צריך לדעת, היסוד הגדול של התורה זה בינם לחברו, לפני הכל. וזה מה שתמיד הרב תמיד מביא בשיעור, את הגמרא הידועה של אותו אחד שהגיע אותו
גוי שהגיע לשמאי הזקן ואמר לו, רבי, גיירני על מנת, גיירני על מנת שידע את כל התורה על רגל אחת. מה עשה שמאי? לקח את המקל של אמת הבניין, דפק בה, אמר לו, לך פה משוגע, מה אתה... אנשים יושבים 24 שעות בכולל, בקושי לומדים, אתה רוצה רגל אחת, מה אתה חסידה, אתה רוצה ללמוד כל התורה, איך אתה עושה את זה? להילל הלך, ואמר לו, אין בעיה. מן דסן לילך לחברך לתעביד וזיל ואידך זיל גמור. לכאורה לא מובן פה בכלל המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. למה בית שמאי, שמאי זרק אותו ישר, גלגל אותו, ירביץ לו עד עם האמה של הבניין, והילל קיבל אותו, כביכול נתן לו איזה קוד ושחרר אותו. מה הסיפור פה? אלא הרב פירש שיש להם מחלוקת בסיסית בין בית שמאי לבית הלל. הלוחות הברית בנויות לנו צד אחד בן אדם לחברו וצד אחד בן אדם למקום. האם בן אדם לחברו יכול ללכת בין בן אדם למקום או שחייב ללכת עם בן אדם למקום? בית שמאי אומרים, אדוני, לא יעזור שום דבר. בן אדם למקום ובן אדם לחברו זה חד המחתה. זה חייב ללכת ביחד, אין הפרד בדבר הזה. אם אין לך בן אדם לחברו, אין בן אדם למקום, אין בן אדם למקום, אין בן אדם לחברו. אז אותו אחד שהגיע לשמאי, הוא לא היה חולה נפש. מה זה תלמדני על הרגל אחת? מה, אתה חסידה? הוא התכוון, אני רוצה רגל אחת בלוחות הברית. תן לי צד ימין או צד שמאל. אני רוצה או בן אדם לחברו, או בן אדם למקום. אל תביא לי את שתיהם, לא יכול. אמר לו שמאי, לך, לך. זה שתיהם ביחד, הוא הכל או כלום. בא להילל זקן, אמר לו, תשמע, אני רוצה על רגל אחת, אני לא רוצה את שניהם. לא רוצה שני רגליים, אני רוצה או ימין או שמאל. אמר לו, אין בעיה. לך תלמד בן אדם לחברו. מן תשני לך, מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבריך, ופירושה זה לגמור. לך תלמוד את הפירוש, שמה זה? בן אדם למקום. שאדם שלומד בן אדם לחברו, ומצליח להגיע לבן אדם לחברו בצורה תקינה ומסודרת, הוא יכול להגיע לבן אדם למקום. ומה זה תקינה ומסודרת? יש לנו בפרשה. לא תיקום ולא תיתור. מה זה לא תיקום ולא תיתור? חבר שלך בא אליך, אתה הלכת לחבר שלך ביום שישי וביקשת ממנו עכשיו איזה פטיש. דפקת לו בדלת, לפני 10 דקות שמעת אותו דופק בבית עם הפטיש, ואתה דופק לו בדלת ואומר לו, עשה לי טובה, אני חייב את הפטיש דחוף. אומר לו, אללה, אין לי פטיש, אחי, למה זה מתנצל? אתה לפנים, אין לך פטיש, אה? טוב, תהיה בריא. אחרי שבוע הוא בא אליך, אומר, תגיד לי, כבר עליך, ראיתי אותך, קנית בטמבור, זה... מקית חדשה, מברגה, אפשר אותה 5 דקות? מה קורה לך באותו רגע? מה קורה לך באותו רגע? עכשיו יש שתי אופציות. או שאתה אומר לו, כך, כך, אני לא מחרבט כמוך, אני מתבייש, אין לך פטיש, אה? כך, כך, אני צדיק. זו אופציה ראשונה. והאופציה שנייה, אתה לא נתת לי. חפש מישהו אחר, תקשר לי ידידים, אולי יתנו לך. מה אתה רוצה ממני? נכון? הטבע שלנו הוא קשה. בוא נה, אתה לא מתבייש? מה אתה עושה? אתה מצווה עליך לתת לו את זה בחיוך, בלי שום פרצוף. מה, יש גם אופציה אחרת. לקחת את זה, לתת לו ביד, לטרוק את הדלת. באם! גם משהו. נתתי לו, מה אתה רוצה? לא. אתה תבוא ותיתן לו, תגיד לו, בבקשה, בשמחה. כמה עבודת המידות צריך. אומר לו הלל, אם אתה תגיע למצב שאתה יודע ללמוד בן אדם לחברו, כמו שהתורה מצווה, ממילא אתה תגיע בטוח לבן אדם למקום. זה כמו שתמיד הרב אומר גם על הגאון מווילנה, שאומר שהתורה למשולה למים, ואין מים אלא תורה. ומים משקים בין קוצים ובין שושנים ובין תפוחים ובין ירקות, משקים כל דבר. איך יכול להיות שאתה יכול לראות יהודי עם זקן, עם כובע וחליפה, ואתה רואה שהמידות שלו מושחתות, אתה רואה אותו בסופר, אתה רואה אותו בתור בבדיקות קורונה, אתה רואה אותו לא יודע איפה, אתה רואה אותו באוטו, ואתה רואה שהוא מתנהג כמו חיה. אתה אומר, איך זה יכול להיות שבאדם כזה שיושב ולומד תורה מתנהג כמו חיה? התורה לא משנה אותו? הוא אומר, הגאון מווילנה, לא. שהתורה משקה בין קוצים ובין תפוחים. אם אדם לא ילמד באדם לחברו, לא ילמד מוסר ויעקור את המידות הרעות שלו מהשורש, יוצא שיש בתוכו קוצים. יוצא שהוא לומד תורה, מה קורה? הוא משקה את הקוצים, המידות שלו נהיות יותר רעות ממה שהוא היה אם הוא לא היה לומד תורה. מפחיד. זאת אומרת שאם אדם לא לומד מוסר, ואדם לא עוקר את המידות שלו מהשורש, הוא לומד תורה, הוא יותר עוד יותר פושע, הוא יותר עוד יותר רע. וזה מה שאמר הלל לאותו אחד. לך תלמד את השורש של המצווה הזאת. לך תלמד באדם לחברו. ממילא שאנחנו אומרים, רעך ורע אביך אל תעבוד. הקדוש ברוך הוא אנחנו אומרים בברכת המזון,
איך אנחנו אומרים שגרסאו? אומרים, רואינו, רואינו. יש כביכול חבר שלך. אדם שאתה אדם בענן לחברו, ואתה לא יכול לצער את חבר שלך, אתה יכול לצער את אבא שלך? הרי אבא שלך שנותן לך פרנסה, נותן לך בריאות, נותן לך... מה הוא לא נותן לך? אתה יכול לצער אותו? זה מגיע מאותו מקום. אם אתה לא יכול לצער אותו, ואתה יודע שהוא נפגע, וזה כואב לו שאתה חוטא, ממילא אתה לא תשמור שבת, ואתה נניח תפילין, ואתה תעשה הכל. אבל ברגע שאין לך את זה, מה אכפת לי? הסימן שאתה גם תפגוע באדם לחברו, זה הולך ביחד. ברגע שאתה מחובר לקדוש ברוך הוא, אתה מבין שהוא דואג והוא טוב ומטיב לכל, ואלה, אם לחבר שלך אתה לא מעיז לפגוע בו, אז כל שכן לא תפגע בקדוש ברוך הוא. וזה התורה באה לחדש לנו ולהדגיש לנו בפרשה הזאת, באל המשפטים, דווקא את עניינים בינם לחברו. שזה נראה לנו כל כך זנוח, כל כך, מה זה קשור אליי? כאילו, בסדר, מה זה כל כך חשוב? בינם לחברו זה יסוד התורה. אדם שאין לו בינם לחברו, אדם שאין לו מידות טובות, השורש מקולקל, השורש לא טוב. ובשביל זה צריך לעבוד. וזה היסוד שהתורה באה ואומרת לנו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כל המפרשים שואלים, מה זה ואלה? תגיד, אלה. מה זה ואלה? מוסיף על הראשון, מה זה ואלה? זה העיקר, זה מוסיף, זה כאילו תוספת לעשרת הדיברות. זה משהו חזק שמעוגן, שאדם יודע שהוא לוקח עבד. מה זה עבד? עבד זה אחד שגנב לך מהבית. אדם תופס אותו על חם, גונב לך מהבית, מה אתה עושה לו? אתה רוצה להרוג אותו. תאר לך, הוא גונב לך מהבית, תופסים אותו בדין, אין לו מה לשלם לך, אומר לך, טוב, אין לך מה לשלם לו, לך תגור אצלו בבית. מי יכול לראות אותו? תגיד, אתה נורמלי, טוס לי, לא רוצה לראות אותך. הוא גר אצלך בבית בזכות זה שהוא גנב לך מהבית, ועכשיו, אם יש לך קרית אחת, אסור לך לישון על הקרית ולתת לו לישון בלי קרית. ואם יש לך אוכל משובח, אסור לך לאכול אוכל משובח, תגיד לו, אתה תאכל מים ומלח, אמר, שאם לך זוז, אל תשב לידי פה בכלל, לא? אתה יושב על כיסא מרופד עם ידיות מסתובב, תביא לו אותו כיסא. אתה אוכל סטייקים, תביא לו סטייקים. אתה יושן על מזרון פרדייס, אותו דבר. אתה יושן על קרית, זה נקרא, הספוגי הזה, המיוחד הזה, הסיליקון הזה, אני יודע איך קוראים לו, אתה צריך להביא לו גם כזה. איזה מידות. תחשבו על הסיטואציה הזאת, להיכנס לזה, זה מטורף. אתה אומר, בוא נבן, למה זה נכנס לי הביתה לגנוב לי, ותראה מה אני צריך לעשות בשבילו. תארו לכם מה אותו אחד יוצא. תראו מה זה חכמים. חכמי ישראל הבינו שאותו אחד שאיזה בושה יש לו, הוא בא לגנוב ממך, ועכשיו הוא אוכל לך בבית, יושן אצלך, אתה מאכיל אותו, איזה הרגשה הוא יוצא? איזה בושות, איזה בושות. הוא רוצה לקבור את עצמו באדמה. איך הוא יוצא ממך? איך הוא יוצא מאותו אדם? הוא יוצא בן אדם אחר לגמרי. על היום, לצערנו, הבן אדם גנב איזה משהו קטן בקיוסק, יושב בכלא, מה הוא יוצא שם? הוא יצא איזה פרייר קטן, הוא אומר, אדוני, מותר לגנוב, אז הוא יתפס. אתה יוצא אחד שמחרבט כזה, אתה לומד את כל הטכניקות בכלא, יוצא מקצועי, פעם הבאה פחות מחבילה, אתה אסור לך אפילו להגיע למצב הזה. שוד לשם שמיים. איך מישהו אמר לי היום? אחד הפריצות הגדולות בתל אביב של איזה כספת ענקית, אומר, עשו מצלמות מכל הכיוונים, הבטחות בתוך השער הכניסה, עשו שם מכל כיוון מיגון. איך בסוף גנבו את הכספת? הכספת היה צמודה לקיר אפס עם הקיר, הנה באו עם דיסק, חתכו את הקיר מבחוץ, משכו את הכספת, הלכו הביתה. כן, אתה יכול לשמור על הכל, אבל בסוף הוא בא, הוא לוקח את זה בזה. אז אותו אחד בא, ולא עומד בכלא את כל הפשעים, אז זה דבר זה. אבל הבא והתורה אומרת לך, לא, אתה תיקח אותו לתוך הבית שלך, ויש לך עליו, ואתה כועס עליו, ואתה לא יכול לראות אותו, ואתה מתגבר על המידות שלך, ומה אתה עושה? ואתה הופך את עצמך לבן אדם אחר. אדם שמסוגל לחיות בבית כזה עם אחד שרצה לגנוב לו ומעניק לו ונותן לו, זה משהו אחר לגמרי. היה הרבה סיפורים, אני זוכר בסיפור ביהוד, שהרב פעם דיבר על גזל. אני זוכר על אחד שניגש אחרי השיעור לרב. הוא לא רב, אני הייתי טבח בבית מלון. שף. עכשיו שם הציוד זה במאות אלפים, אם לא יותר, ומחליפים ציוד כמו נעניים שם. כל סכין בצבע, כל סכין שווה על פיה, אם לא יותר. הוא אומר, מדי פעם הרב, הייתי קצת לוקח מעשרות הביתה, סכין פה, סכין שם, מה? קצת, יהיה לי קצת לכבוד שבת קודש, לחתוך את הבשר כמו שצריך. הוא שמע את העניין של הגזל, אמר הרב, מה אני עושה עכשיו? יש לי הבית צרור עם מלא סכינים שלקחתי מהמלון. אמר לו, אתה צריך, זה קשה, לתפוס את עצמך, לקחת את כל הסכינים, לנסוע לבעל המלון, איפה שעבדת, ולהחזיר לו את זה. הוא היה גבר, זה דבר לא פשוט. הוא עשה את זה. הוא נסע לשם, התקשר לבעל למלון, אמר, או, מה קורה לך? הוא כבר שנים לא עובד שם, מה נזכרת בי? אני חייב להיפגש איתך. הלך, נפגש איתו,
ואמר לו, תשמע, אני לא יודע איך להגיד לך, אתה יודע, הייתי פה, הייתי שם, סיפר לו את זה, יחזיר לו את זה, הוא כל כך התרגש. אמר לו, מה, אני לא מאמין שעשית את זה, איזה צדיק אתה, והוא היה עוד בלי כיפה, ממש בתחילת הדרך שלו, זה קידוש השם גדול. היה גם סיפור, אחד מהחבר'ה, גם יום אחד, היה קרה איתי, היה במשרד עורכי דין, מוכר, ויום אחד הוא בא אליי, אמר לי, אתה לא מבין, אתה חייב לעזור לי. מה קרה? אחד העובדות, לא דרך העובדים, הביאו שם מתנה איזה שעון לאחד מהצוות שם. ואני סתם רציתי לעשות איזה עניין, ככה לעשות איזה ככה, מה שנקרא גזל דעת, להעלים את זה, ככה, לעשות עניין במשרד. העלמתי את השעון, העלתי, שאל איזה בלגן נהיה. כבר היה לי בושות להחזיר את זה, לא יודע מה לעשות. אמרתי, עזוב, עדיף, תעלים את זה וזהו. כל ה... זה שם כמרקחה, כנראה שזה היה משהו ששווה. לא יודע מה לעשות, אני לא יודע. אמרתי, שמע, אתה חייב להחזיר את זה. אומר, אני לא יכול, אני לא מסוגל. אמרתי, יודע מה, אני אבא איתך. בוא נלך ביחד. אומר, אני את הביתי, אני הולך. אמרתי, יאללה, בוא נלך. נסעתי איתו ביחד, אנחנו מגיעים לחניון, הוא חונה את הרכב. אמר לי, יאללה, יצאנו. אומר, לא, לא, אני לא עושה את זה. אני לא יוצא. עכשיו, זה בדיוק גם שהוא עזב עבודה. אומר לי, אני לא, לא, לא מסוגל. בסוף אמרתי, טוב, אתה עשית את שלך, אני עולה במקומך. אני עליתי. לקחתי את השעון, עליתי למעלה, משרד של נחשב של הבכירים בליטה החילונית. רואים איזה אחד, זה דוז לך, נכנס לשם, כאילו מה אתה עושה, אפשר לדבר עם המנהלת פה? מי אתה, מה אתה, אני צריך לדבר. אמרתי, כן, מה אתה רוצה, מה אפשר לעזור לך, אדוני? אני אשמיע, היה פה בחור בשם כך וזה. נעלם פה, כן, מה זה, הוא למטה, הוא מאוד מתבייש וזה, הוא רצה לעלות, אני באתי בשמו. בבקשה, הנה השעון. הוא מבקש, תסלחו לו, זה לא היה כוונה, זה סתם היה בשביל קצת לעשות עניין במשרד, וזה התפתח לככה, כבר לא היה נעים לו. באמת, טוב, אנחנו מאוד זה, זהו, ככה, נפרדנו כל דוב, הלכנו, ירד לו אבן מהלב. היה מאוד ישב לו. אז זה דברים שאדם בחוץ בחיים לא יעשה את זה. אדם שלומד תורה ומבין שממון של חברו, הגזל, זה לא כסף שלי. מה שלא שלי, זה כמו תפוח רקוב. כמו שהגמרא אומרת, תפוח רקוב שנמצא בתוך סלסלה, ואומר, מה אכפת לי מה לפוח הזה? יש 10 קילו, 10 קילו ילך. אדם שיש לו כסף שהוא באיסור, הכסף הזה כמו תפוח רקוב. אדם יכול להרוויח 100,000, 200,000, אבל הוא מלווה בריבית, או שהוא גונב, או שהוא מעגל פינות, והוא גונב את הבעל הבית, וכל דבר אחר כזה קורה לו. הוא אומר, אין לי ברור, מה קרה? נעלם לי הכסף. נעלם לך הכסף, יש לך תפוח רקוב בתוך הכסף שלך, והוא מעלים לך את כל הכסף. זה דברים שאדם צריך לדעת שזה חלק מאדם לחברו. ברגע שאדם מאמין באמונה שלמה שאף אחד לא יכול להוסיף לי שקל, לא לקחת ממני שקל, אם אין לו מאושר בעולם ואין לו ניסיון בכלל. כמו שאומר הרמב״ם, אם יבואו כל הגנבים שבעולם וירצו לגנוב ממני, אם יבואו כל העשירים שבעולם וירצו לתת לי, לא יהיה לי אגורה אחת, לא פחות ולא יותר, ממה שנקבע לי בראש השנה. אם אין היו חיים ככה באמונה כזאת, אם מישהו היה לו ניסיון בכלל, אף אחד לא היה לו אפילו שום דבר. אבל לצערנו אנחנו פחות חיים באמונה, משתדלים כל הזמן לעשות ולהוסיף באמונה, אבל ביום יום אנחנו אומרים, יאללה, בוא נעשה עוד עבודה, בוא נעשה עוד משרה, בוא נקפוץ לעוד מקום, עוד 2,000 שקל, עוד 5,000 שקל, עוד 10,000 שקל. אבל אתה לא מבין שמה שנגזר בראש שנה, זה מה שיש. אומר, נראה לי בעל התניה, לא זוכר אם זה הוא, הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב הקדוש משהו מפחיד. אדם צריך לדעת שאם הוא לא ילך לעבודה, לא יהיה לו כסף. שימו טוב למילים. ואחרי שהלכת עבודה וקיבלת את הכסף, אתה צריך לדעת שגם אם לא היית הולך לעבודה, היית מקבל את הכסף. הבנתם? קודם כל, אם לא תלך לעבודה, אתה לא תקבל את הכסף. אחרי שהלכת עבודה וקיבלת את הכסף, אתה צריך להאמין באמונה שלמה, שגם אם לא היית הולך לעבודה, היית מקבל את הכסף. רגע, אז מה צריך לעשות? נכון? אז כי אתה צריך לדעת שזה לא בגלל שהלכת לעבודה קיבלת את הכסף, כי זה ההשתדלות שלך, הכללה שהאדם הראשון קיבל, שמה? יפה מאוד, שאתה צריך לעבוד קשה בשביל להשיג את הכסף. אז, זה מה שאתה צריך לעשות. זה כמו שבאים לרב כל הזמן, הרב, תברך אותי לעבודה. בוא תגיד לי מה, אתה חמור? חמור מבקש עבודה. תבקש, תבקש פרנסה. יש לקדוש ברוך הוא שיטות
בלי סוף איך לשלוח לך פרנסה, לא עבודה. עבודה חמורים מבקשים. עבודה, לך תעבוד, תדפוק כל היום על הקירות. אנחנו לא מבקשים עבודה. אתה צריך השתדלות, להראות לקדוש ברוך הוא, הנה, אני עושה את ההשתדלות, ואנחנו לצערנו כולנו בכללה של בזעת אפיך תאכל לחם, צריך לעשות את זה, אבל אתה צריך לדעת שאם תעבוד 10 עבודות ו-20 עבודות ו-50 עבודות, בסוף השנה לא יישאר לך לא שקל אחד יותר, ולא שקל אחד פחות, ממה שהקדוש ברוך הוא גזר עליך בראש השנה. ממילא, חוץ מהשעות, הוצאות שבת וימים טובים, ושליחת בנה ותלמוד תורה, ואדם שתורם את הצדקה שלו, תראו כמה אדם מרוויח, אלה מחוץ לקופה. אם אדם נגזר עליו 5.5 מיליון שקל בשנה בעזרת השם על כולם, אז צריך לדעת שזה רק הוצאות נטו. אבל מה שאתה מוציא לשבת, מה שאתה מוציא ליום טוב, על חינוך ילדים לתורה, מה שאתה תורם לישיבה, מה שאתה עוזר פה, מה שאתה שם, זה מחוץ ל-500,000. אבל כל הדברים שמנגד זה בתוכו. אז לא יעזור מה שתעשה ומה שלא תעשה, הכל בסופו של דבר כתוב למעלה. אם אדם חי באמונה כזאת, אם ימי לכולה בינם לחברו שלו, הוא פותר אותה. כי למה אתה מזיק לחבר? כי אתה חושב שתרוויח מזה כסף. למה אתה גונב את הבעל הבית? תרוויח מזה כסף. למה אתה עושה ככה? למה אתה עושה ככה? כי אתה בסוף תורא טובת עצמך. אבל אם אתה מבין שהחבר לא יכול לעשות לך כלום, והכל זה הוא יתברך שמו, ימי אין לך שום ניסיון, אז יוצא שיסוד התורה זה בינם לחברו. כי קשה לנו אנחנו להמחיש את אסור להמחיש את הקדוש ברוך הוא. הקשר שלנו לא פיזי. ברגע שאדם יש לו מידות טובות מול החבר, אדם שיש לו קשר טוב עם החבר והוא יודע לדאוג לחבר, הכרת הטוב, כל המידות שיש בן אדם טוב, ממילא הוא יודע להנגיש את זה, לחבר את זה לבורא. ואדם שהוא מושחת מעיקרו והוא בן אדם רע מעללים, אז ממילא קשה לו אותו דבר. על ידי עבודת המידות שאדם עובד בן אדם לחבר, בן אדם לחברו זה רק עם החבר, זה עם האישה, זה עם הילדים, זה עם השכנים, זה עם כולם. זה כמו שתמיד הרב אומר שביום כיפור תמיד מבקשים סליחה ממי? ממי שאין לך של כלום. אתה רואה אותו פעם בשנה, אומר לך, אחי, אתה מוכל לי? מי אתה? ראיתי אותך. מה, מה נמחל לך? לא משנה, תגיד מחול. מחול, מחול. אבל מה עכשיו? תאו שרבת איתו אתמול, ביקשת סליחה, זה עם אח שמו בחיים אני ניגש אליו. זה טבע האדם. עוד מעט פורים מתקרב, עכשיו יש לנו הדר א' הדר ב', אבל פורים מתקרב. משלוח מנות איש לרעהו, למה נתקנו משלוח מנות? בשביל לקרב בין האדם לחברו. איזה? את מי אתה צריך לקרב? את מי שיש לך איתו איזה... משהו לא, לא עבר טוב ביניכם, קוראים לזה. משהו לא... איתו אתה צריך לשלוח לו משלוח מנות בשביל שיהיה קרבה. למי שולחים משלוח מנות? לכולם חוץ ממי שאתה בקסח איתו. אז אתה צריך לרבות לך אהבה. דווקא מי שאתה לא בסדר איתו, להראות לך, אחי, עזוב. ואיך המשלוח מנות הופך לצער אלינו היום? היית לא מתבייש, הבאתי לו מנה ב-200 שקל, הביא לי איזה בושה, צלחת זה, עם שתי חטיפים, בקושי 30 שקל השקיע עליי, אין לו בושה. אז מה, במקום לקרב, מה זה נהיה היום? בוא נה, השקעתי עליו, אין לו מה, הוא מעריך אותי, זה לא המטרה. אדם צריך לדעת שהוא לא נותן משהו לקבל. זה היסוד של הפרשה הזאת. לכן כל אחד צריך לדעת, בעזרת השם שנזכה כולנו להתחזק בינם לחברו, שעל ידי כך נוכל להגיע לבינם למקום, ועל ידי שנרבה אהבה ואחווה, שלום וירות, לצערנו קוראים את זה בשעה צרה, שחלילה יש בעם ישראל, זה משהו, כולנו מתאחדים. שעם ישראל נמצאים באהבה ואחווה, אף אחד לא יכול על עם ישראל. זה כמו שיעקב אבינו לפני פטירתו אמר לבניו, הביא להם כמו שהמדרש אומר את הקנים, ואמר לו, כך תשברו את זה, קנה אחד, שבר. קחו כמות של קנים, תנסו לשבור, לא תצליחו. שעם ישראל נמצאים לבד, חלילה, כל אחד בעצמו וכל אחד מחלוקת מה שהתקשורת מנסה לעשות, להפריד בינינו ודתיים וחילונים, וכל אחד לצבוע אותו באיזה צבע בשביל לעשות ריחוקים בינינו. וחלילה וחס גורם שההגנה של עם ישראל לא חזקה. ברגע שאנחנו מאוחדים ודואגים אחד לשני, וכל אחד אנחנו באמת מחפשים את הטוב של השני, ולפעמים דלת מולך, מישהו, פעם הזמנת אותו לשבוחן שבת, פעם אמרת לו, בוא שב אצלי בסעודת שבת. הוא מחכה לזה, לפעמים הוא מחכה לזה, אבל הוא מתבייש. אני אסיים באיזה סיפור, יש לי שכן, אני גר בשכונה חילונית, בפתח תקווה, יש לי שכן חילוני. וסוכות, אני בונה סוכה בזה, אצלי בבית, זה היה שנה שעברה, סוכות שנה שעברה, אני בונה סוכה ויש לי שכן חילוני. ואז יש לו, החתן שלו גם חילוני, גר אצלו בבית, וגר לפעמים מדברים קצת בינינו. ואז אני רואה אותו, אני אומר, מה קורה? למה אתם לא בונים סוכה? לחתן אני אומר, נטרים.
הוא אומר לי, מה אני אגיד לך? לא נעים לי בחמי, מה אני פול עליו? אז תבנה לי, יש לו חידת דיור שם, הוא גרת לו בחיר, מה אני אגיד לו תבנה סוכה? לא, לא בקטע. טוב, בסדר. אני רואה את, את חמיב, אחרי כמה דברים, אבי, מה קרה? למה אתה לא מסוכה? הוא אומר, זה החתן שלי, עצלן, חבל על הזמן, כלום לא עושה. כל שאני אעשה לו, שיבנה סוכה. עדית, עכשיו, זה היה בדיוק כשהתחילה קורונה בשנה שעברה בסוכות, היה בדיוק הבלגן של הקורונה. היה יש לנו סוכה בישיבה, אמרתי אותה, אבי, בוא, יש לי סוכה בישיבה, לא בשימוש, הבחורים הלכו, לגב זה, בוא איתי עכשיו לישיבה, אתה והחתן, יש לכם סוכה מוכנה, יאללה, תבנו, באמת? כן? הוא קורא לו, הלו, עצלן שכמוך, אתה סוכה, בוא, מהר עכשיו נוסעים לקחת סוכה. לא האמנתי, תבינו, אין להם כלום, חמודים, אנשי מסורת. הוא בא נסע אחראי עם האוטו שלו, יש לו סקודה כזאת, הוא קטע בחמש דלתות, נפתח למעלה, בא אחראי, העמיס את הברזלים, את הסכך, את הבדים, כמה שעות הם ביחד, מבסוטים, כל החג לא יצא מהזה. עכשיו זה הבאתי לו, מוצא החג, הוא בא, מקפל, מחזיר לישיבה. השנה הוא בא לערב חג, תגיד לי, איפה קונים סוכה? מה מומלץ? ראיתי מלא חברות, לא מבין בזה, אני יודע מה. אמרתי לו, יש באושר עד מוכרים 400 שקל טלסקופי. הוא אומר, לא, אני לא קונה את זה, אני רוצה משהו טוב כמו שצריך. הוא הלך, קנה בזה 4-5 אלף סוכה, תפרו אותו. אמרתי לו, אשריך, הכל, פתאום ראיתי אותו, עומד למעלה בגג, בונה. תראה מה זה, אני גר, 6 שנים גר לידו. לא אמרתי לו מילה, סתם, לפעמים יהודי מחכה שתזרוק לו מילה, הוא מתבייש, תזרוק לו, תגיד לו אחי, בוא. אני מזכיר לי סיפור שהיה גם ביהוד, יש אחד שקוראים לו ציון נגר, הוא חזר בתשובה אצל הרב לפני איזה 30 שנה, ושהוא בא אז בזמנו היה שם צדום ועמורה, כולם שם חילונים רחוקים, אז בדיוק הרב הגיע לשם, התחיל שם, שברוך השם התחיל את התשובה, והוא היה גר בבניין שם לבד, התחיל להתחזק בשיעורים. אתם זוכרים את זה, הרב סיפר את זה כמה פעמים בשיעור, אבל זה מתאים לנו עכשיו. הוא אומר שיום אחד נכנס בשולחן בשבת, נגיע הביתה, הוא גר קומה ראשונה, יושב בסעודת שבת עם הילדים, שרים, מדברים, דברי תורה, שרים, שמחים, שולחן שבת, כמו שולחן שבת, יהודי טוב. פתאום דופקים לו בדלת, בבבבבבבם, באמצע הסעודה. מי זה דופק? אין לי קשר פה עם אף אחד, לא מכיר אף אחד. כולם פה, כל אחד בנישה שלו. פותח, הוא רואה שם את ה... שאכן שגר מלמעלה נהג מסעית עם שקית זבל ביד, עומד ככה. אמר לו, כן, שבת שלום, מה אפשר לעזור לך? אמר לו, אתה יודע מה אתה עשית לי? אני, מה עשיתי לך? מה אתה רוצה מי? תגיד לי. אתה לא מבין מה עשית לי? מה עשיתי לך? עשיתי כלום, אין לי איתך כלום. אתה רואה את זה? אני עכשיו חזרתי עם העבודה, כמו איזה כלב, נהג מסעית, הגעתי הביתה, אשתי יושבת מול הטלוויזיה, ראיתי את זה, ישר הוריד את זבל, אומרת לך, האוכל מוכן בתוך ה... מיקרוגל, תכניס, תכין לך ותאכל את זה ותיחנק. וואלה, אני יורד במדרגות, אני שומע פה טיפופים של מזלגות על הצלחות, שומע פה שירים, שומע זה. גם אני רוצה כזה שולחן. למה רק אתה? תקשיב לי טוב טוב, תקשיב מה אני אומר לך, מי שבת הבא ימות העולם, אני אומר בעל הבית, אין עבודה יום שישי, יתהפך העולם, לא עובד יום שישי, אני בא כמו מלך הבית המתלבש. אומר לי אשתי, אני רוצה כזה שולחן, אני ארוך, אני רוצה אוכל, ואני בא איתך לבית כנסת. שמעת? לא מברוק, יאללה, שמחה. וככה היה. ההוא שבת הבא, מגיע איתו לפני שבת, אומר לו, יאללה, לוקח איתו לבית כנסת, אשתו הכינה שולחן, שמה נרות והכינה אוכל. מה זה, ככה, מזה שנייה אחת, הוא היה נועז, בדרך כלל אדם לא מעיז. אבל הוא כאב לו, מה אני, כל חיים שלי עובד כמו סוס, למה? שלבוא הביתה בשבת והיית רואה טלוויזיה ואני זרוק, ואיפה המשפחה ואיפה הזה? חוץ מהעונג העילאי של שבת, זה הדבר הכי מאחד. כל יום אנחנו מורצים, זה בעבודה, זה בסידורים, זה בבלגן. הדבר היחיד שמאחד המשפחה זה שבת. שולחן שבת יושבים, לא נוסעים משום מקום, אף אחד לא מפריע לך בטלפון, לא מפריע לך במסך, יש לך איחוד משפחתי, באדם לחברו. היום אין קשר בין ההורים לילדים, בין האישה לבעל, בין הילדים אחד לשני. אין קשר, כל השבוע, קשקשים, שבת, ונותקים מן העולם. אתה והמשפחה, זה חלק בינם לחברו. אני רצון שנזכה כולנו להתחזק בינם לחברו ולהגיע לבינם מקום. שוב, שהדברי תורה לרפואת מורנו ורבנו, שקדוש ברוך ישלח לרפואה שלמה בעם אחרי מערב, ושתגידיו, מתוך שער כל חולי ישראל, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.